הגול מוכן לפתיחת המשחק. עמיחי מוזס נמצא בצד השמאלי, לירון פז בצד ימין. אשדוד בתלבושת המסורתית שלה, אדום צהוב, כתקוף ימינה במחצית הראשונה. כדור ראשון יצא מהרגל של רביבו. מספר 3 של אשדוד הוא אופר ורטה, שמשחק כמין מגן, אבל מגן די גבוה. מתחילה לתפוס יותר ויותר חסידים השיטה הזו של שלושה בלמים. לא כל הקבוצות יכולות לשחק את זה, נראה אם אמנם אשדוד משחק ככה. בינתיים התקפה הראשונה של הפועל תל אביב, ניסיון של ממן, עדיין הכדור שלו, מציע גם להעביר אותו, יש שם פרצה וכמעט שער. שמע, טוטו היה קרוב לכדור הזה. ההגנה של אשדוד עמדה והסתכלה. גילי ורמוט מנסה לטווח. דני, דבר אליי, נראה אם שומעים אותך. לא, לא שומעים אותך. יש לנו כאן איזו תקלה טכנית קלה, עוד מעט נצרף אלינו את מר נוימן. בינתיים עוד כדור נשלח קדימה לעבר גילי ורמוט וטל בן חיים. טל בן חיים לא מצליח להגיע לכדור הזה. כל המשחק של אשדוד מתבסס בעיקר על הנעת כדור ממרכז המגרש לכיוון שני המגינים ורטה ולאושינאווה. אושניווה. אושניווה זה השם הנכון, ננסה. אושינאווה זה מיפן. אושניווה בא מניגריה. הפועל תל אביב מניעה את הכדור עכשיו לטל בן חיים. אני יודע שטל בן חיים היה האיש שבא את הכדור הראשון, ההוא שלא הגיע לטוטו, אבל זה כבר לא משנה, כי זה לא נכנס. והנה עוד התקפה שהפועל תל אביב מוציאה עם גילי ורמוט. יש פה נבדל של טוטו תמוז למסירה הזו של פנצי. כדור חופשי לאחר הנבדל הזה. מיקי סירוטשטיין הוא בחור גבוה, עוד מעט תראו אותו בשיבולי ההגנה יחד עם רש. שני הבלמים, ורטה נותן הכדור הזה לבוטבול. בוטבול הולך הרחק, הרחק בצד שמאל, כדור יפה שלו לאבו אנזה. אבואנזה נכנס לעמדה בצד שמאל, עדיין לא יכול לקבל את הכדור. הבעיטה הזו היא בעיטה רעה מאוד של עבד אל חמיד. חתם עבד אל חמיד, הקשר האחורי, בא לפני שנה ממכבי תל אביב. בואו נשמע מה כתבנו בשטחים רואים ושומעים. בואו נתחיל עם ליאן וילדאו. ערב טוב ליאן. ערב טוב יורם ודני. אז באשדוד דיברו לפני המשחק על להתחיל קצת יותר מבוקר, בגלל העובדה שחוליית ההגנה היא לא החוליה הרגילה, עם סירושטיין, הזכרתם אותו. אמרים שם הוא שיחק מול נתניה כבלם, שיחק טוב, אבל בדרך כלל קשר אחורי, צריך עזרה יותר גדולה של הקשרים היום גם לחוליית ההגנה, לכן קצת מבוקר בהתחלה, אחר כך נצא קדימה. כן, זו הסיבה גם שיוסי מזרחי עדיף להרכיב בהרכב הראשון את בן בוטבול, עוד קשר שיעזור במרכז המגרש לעבד אל חמיד ולניר ביטון. נראה את הניסיון הזה עכשיו של פנצי להגיע לכדור הזה. בחוץ, זמן ללכת אליי, חדל קינברג.
ערב מצוין חברים, אז מה שיוסי אבוקסיס שם דגש עכשיו בשפה לפני העלייה לקר הדשא, הוא אומר להם, מבקש מהם לעצר את צעדיו של דוד רביבו וגם להיזהר מהאיומים שלו על השער מרחוק, ומעבר לכך הוא גם שם דגש על אבואנזה, להיזהר מהתנועה הלחסנית שלו, זה הוא מדגיש בפני חוליית ההגנה שלו, ואבוקסיס היום לבד כי אין לידו עוזר, שביטל המלך כמו שאנחנו יודעים פותר מהמועדון. אבוקסיס מאוד רוצה שאסי דומב יגיע ויעבוד לצידו, אבל לי אומרים בהנהלת הקבוצה ממש רגעים לפני המשחק, אסי דומב בינתיים לא יגיע לכאן, אין לנו כסף בשבילו, אנחנו מתרכזים ולשים כסף על חיזוק, ורק אם יהיה לנו אקסטרה, דומב יצטרף להפועל תל אביב. תודה רבה. בינתיים ניסיון של בן חיים לרוץ קדימה לכדור של אנטבי, יש כאן עבירה עליו, והכדור כבר בתנועה אצל גילי ורמוט. מספר 55 הפועל תל אביב הוא ניקולה פטקוביץ' הסרבי, שבא מהכוכב האדום בלגרד. כדור לעבר טודו תמוד, מתחבא מאחורי ההגנה קצת. ויש כאן עבירה של טל בן חיים על ורטה. יוסי אבוקסיס עם 21 ניצחונות בקריירה שלו כמאמן, כמובן כולל בני יהודה. מספר 2 ישראל רש. כבר 4 שנים כאן, מהכוח חמידה רמת גן. לאו ביטון, ניר ביטון. על הכדור שלו לעבד אל חמיד. יש כאן עבירה של פנסיל. כדור חופשי לזכות אשדוד במצב מסוכן. כל כדור חופשי של אשדוד, כשדוד רביבו מקביע את הכדור הזה, יורם, זה מסוכן מאוד. גם השחקנים היותר טובים והחלק האחורי שמתמחים במשחק הראש, כמו סירושטיין וניר ביטון, כבר בתוך הרחבה. וכמובן מקרייב. רייב עם 6 שערים השנה, הוא מעבר לקו הנבדל, אבל הוא יחזור בזמן. כמעט מגיע לכדור, ובידיים של קליימר. כדור חד. הלאה, רביבו יש את זה, בכלל משפחת רביבו טובה בכדורים האלה. נבדל עמוק של טל בן חיים, והכדור יהיה שוב של אשדוד. זה המאזן של יוסי מזרחי, השוער שלך. עתיר ניסיון יוסי מזרחי, עוד מעט בן 60. ועוד כוחו במותניו וסיגרייתו בפיו. עוד נחוש ורטה. אין פה עבירה. פנציל מנקה את זה לקליימן. קליימן חוזר מהשאלה לעבוד כבר סבא. הפועל תל אביב תעשה בו שימוש טוב מאוד בשנים הקרובות. כדור מיועד ליגאל אנטבי ותיק השחקנים של הפועל תל אביב יחד עם ווליד בדיר. פטקוביץ' מרחיק את זה, לא ממש מדויק. יש לו כמה שחקנים שעדיין לא נגעו בכדור אפילו פעם אחת. ג'מבה ג'מבה עושה הרבה מאוד קילומטרים בימין ושמאל, אבל לא מקבל את הכדור. עסוק בעיקר בעבודות הגנה, ג'מבה ג'מבה. אבל בינתיים פנסיל מוציא לכדור הזה לחוץ. יוסי אבוקסיס בשיחה קצרה עם מוזס. הדס, מה את רואה שם? יוסי אבוקסיס לא אהב את השריקה האחרונה של מוזס, התחיל לצרוך על עמיחי מוזס הכוון, ואז מוזס פשוט החליט להגיב ופשוט צרח על אבוקסיס, אל תצעק. טוב, עכשיו רק שנייה, רק שנייה, רק שנייה. כן, קרה, בסדר, אז זה ויכוח קטן, יוסי יודע את מקומו. ניסן דודי כבר גם כן ניגש ליוסי, והפעם יוסי לא צודק, היה חוץ לזכות אשדוד, כי הכדור פגע בפעם האחרונה ברגל תל אביבית. הפועל תל אביב נעלמה לי קצת מהמגרש. אשדוד עם קישור מאוד מאוד מאוד. בוטבול נותן לניר ביטון, שניהם אוהבים לשחק אחד ליד השני, הכדור לברטה בצד ימין. מגיע אליו בן חיים. מעבר טוב מאוד של ביטון.
וביטו מנסה לבעוט לשער, זאת תהיה קרן לזכות אשדוד משמאל. דיברנו עליו יורם, יורם ביטו. זה כישרון מדהים. דרקול בן 21 הילד הזה, היה אומנם באיזשהו סיור התרשמות במנצ'סטר סיטי. אבל הוא עוד יגדל. והנה כדור הקרן. שוב, תראה את הקרנות של רביבו. מסובב אותם חד חד. כמה גבוהים יש באשדוד. כולל עבד אל חמיד. חד וטוב. תודה ברנזה. תודה רביבו, שולח את עבד אל חמיד בכדור קשה. חוץ. 10 דקות מפתיחת המשחק. עליונות של אשדוד בדקות האלה. גם אם אין ממש סכנה על השאר. שליטה יותר במרכז המגרש. ניר ביטון בדקות האחרונות בולט. פרש השערים אגב של אשדוד כאן בבית הוא 9-1. הכדור אצל אנטבי. אנטבי עושה לציבור שמאלה, הוא יודע שברטה יעשה לו את הפאול. הכדור כבר זה ממד. מה אתה אומר? כבר חילוף, טועמה כבר פשט את מדי האימון. זה אומר שמישהו מרגיש לו טוב. בוא נראה את ממן. גורדנה. רואים שגורדנה מתעונן על מתיחה כבר. הכדור של בן חיים, עבירה של בן בוטבול עליו. עכשיו אם גורדנה יצא יורם, זה תהיה מכה קשה להפועל תל אביב, כי הוא למעשה הדפנסיבי היחידי בהפועל תל אביב. חנן ממן הוא 50-50, ג'מבה ג'מבה גם כן 50-50. בוא נראה בינתיים את אנטבי. הייתה פה נגיעת יד לא מכוונת. אשדוד מרחיקה את הכדור לשום מקום. כן, טועמה ללא ספק הוא שחקן התקפי. גורדנה קשר אחורי. אבל כנראה שאבוקסיס עושה איזשהו שינוי בתוך המערך. כן, הוא יוריד טיפה את חנן ממן אחורנית. רביבו עם כדור על 40 מטר, טוב מאוד. שמאלה, לניגרי, הושניווה, לא מציע להשתלט על זה. עכשיו ג'מבה ג'מבה, סוף זו נוגע בכדור, הנה גורדנה. אנטבי, נביא קצת פלפל להתקפה הזו, אבל המסירה, מסירה. עכשיו אשדוד עם רביבו שוב, נותן לברטה, ונכנס לעמדה לקבל את הכדור חזרה, ברטה נותן לו עכשיו. הושניווה. טוב, הולך רחק לצד שמאל, אני לא יודע אם אפשר להגיע לזה. כנראה שלא. מחשבה נכונה, כי הושני הוא עשה סטארט יפה של 40 מטר. פס לא מדויק של דוד רביבו. אז הנה, 11 שנה בין שני החבר'ה האלה. והכל תמוז עם 6 שערים, רביבו השנה עם 3 עד כאן. כדור החוץ של הפועל תל אביב, ואשדוד שולחת הרבה מאוד שחקנים קדימה כדי לדחוץ על הטריטוריה תל אביב. טועמה עושה את החימום מאחורי קו ימין. מגן מצוין או שאני רואה. עדס, מה קורה לגורדנה? גורדנה מסתבר כבר בחימום, לקראת סיום החימום מתח את השריר, אבל אמר בכל זאת שהוא רוצה לנסות לפתוח את המשחק. נתנו לו את ההזדמנות הזאת, אבל הוא התלונן ממש בפתיחה אחרי מספר רגעים שהוא לא יכול להמשיך, ולכן טועמה הלך להתחמם, הוא ממש ייגנס ברגעים הקרובים, פשוט לא רוצים להכניס אותו קר. חן חן לך. הכדור בינתיים של מספר 8 בן בוטבול, אז הילדים של אשדוד, בן 22, עכשיו ברטה, אחד על אחד. ברט אנטמי יפה מאוד, וזאת תהיה קרן לראשו של פנסיל. דיברנו גם על ברטה יורם, גם על אושניווה, כל ההתקפות של אשדוד, מהשניים האלה. מהלך מצוין של ברטה. אומנם עם המספר 3, אבל הפריצה הזו הוא מזכיר איזה מספר 4 שהיה מסתכל פעם.
לוי רויבאד, הפעם מצד ימין, הכדור הזה הסתובב קצת החוצה, זה מה שגם קורה לו, מגיע עבד אל חמיד, או בין, זהו אנזה, נוציא את הכדור החוצה, אבו אנזה, פעולה של זריזות ומהירות. כבר יש לו יכולת טכנית בלתי רגילה, מתמצא מצוין בתוך הרחבה, שטח מצומצם. עשה פעולה מדהימה. ורמוט, הופך כיוון טוב לפנסיל. הוא נדחף מאחור. אז זהו, חלפו 15 דקות החסד של השופט, עכשיו, מעכשיו האזהרות המילוליות יעפו לצהובים. תמוז, ועוד ניסיון אחד, הפעם לג'מבה ג'מבה. זה לפנציל. משחק קצת עומד של זכני הפועל. קבלת הכדור ממן. נעשה בעיטה לשער. לא רעש. אבל תמיד נותן למגן השמאלי שלו, או שניווה. לא מגיע למקרייב. מוציא אותו מהר וטוב. הנה התאמנות טובה עכשיו לרביבו. הייתה שם עבירה על מקרייב. רביבו ממשיך את ההתקפה. זהו ורטה עם הכדור כעת, נותן את הכדור עכשיו לבוטבול! ובעיטה חזקה של בוטבול נעדפת על ידי השוער קליימן. והתקפה מסתיימת. טוב, הייתה עבירה לזכות אשדוד שמקרייב הוא פעל, אבל השופט שמואלביץ' נהג נכון כשנתן יתרון, כי הכדור היה אצל שחקני... אני סומך על אלון חזן שהוא יודע אם זה ראש או רש, אני מכיר אותו גם כבתור ראש, אבל חזן קרא לו רש, אמרתי אשדודי, אתה יודע, בוא נלך עם ראש. הכדור של טל בן חיים, חיים מחכה למסיעה החזרה, ורמוט עם תרגיל ההקפצות שלו, לא מצליח לעבור. סקירה מצוינת של אושניווה עם הגוף, לא נותן להתקרב. הנה אבו אנזה, לוקח את פטקוביץ' לסיבוב קטן, עכשיו גם את פנסיל, וגם הוציא כדור, אבל איכשהו זה מגיע עד אנטבי, והוא לא האיש הנכון. נחלט על ראש וזה עוד דבר, כי אנחנו משתרים אותו כל הזמן, למה פתאום רעש? לא מגיע לרביבו. אבוטבול. מקפיץ כדור יפה מאוד לברטה. מוליגן אנטבי בדאבל פאס. זה הכדור בחוץ. יעשה הרבה צרות דרך כאן מצד ימין להפועל תל אביב. הוא הרבה יותר מהיר מיגאל אנטבי. פטקוביץ' 19 דקות עוד מעט במשחק ועדיין איום אחד בלבד יש לנו על השער של הפועל תל אביב. הפועל תל אביב עצמה לא מטרידה בכלל את אופיר מרציאנו עדיין. שום איום לא ראינו, אופיר מרציאנו כמעט ולא מעורב במשחק. מבחינת אשדוד זה מצוין, הסגירה היא טובה במיוחד על שני החלוצים, בן חיים ותמוז. תמוז סיבוב, הוא בטוח שהייתה עליו עבירה של סירושטיין. הייתה דחיפה של סירושטיין. בינתיים עם הכדור הזה עכשיו, אושניווה. לא מסירת רוחב. ממן שולח כדור, שאם הוא עובר, טוטו מלקט אותו, אבל זה לא עובר. זהו ניר ביטון. כדור לרביבו.
יודע מה הסיפור של רביבו? נו, הוא יודע לשחק כדורגל. זה נכון. ראש נותן הגדור שלו קדימה. והגיל אצלו לא משחק תפקיד בו. לא, כשיודעים לשחק, אתה יודע, אפשר להתגבר איתה. להתגבר לאט לאט, לא לעולם, אבל אפשר להתגבר. טוב, אז אין מרכז שדה בהפועל תל אביב, ורמוט. והפועל מצפים מוורמוט לחזור לחיים. כי אחרי הפציעה שהוא והחזרה שלו מאירופה, מהטיול הקצר, ורמוט עדיין לא בעניינים. תמיד יותר מדי משחק בצד ימין, הוא צריך לבוא לכיוון מרכז המגרש, לקבל את הכדורים ומשם להתחיל את ההתקפות לזכות הפועל תל אביב. איזה טעות של נורן. כדור זה מיועד למקרייב, קצת חזק מדי. מנטבי, חזר לכדור הזה, לג'ם בא. נגיד לברמוט, נצרף שוב את ג'מבה, ג'מבה ברדו ימינה לג'ון פנציל, הגנאי רובנה בינתיים על המדרש עדיין ולא לבן חיים אוהב להתחיל מכאן את המהלך שלו ננסה להיכנס, ורטה לא קונה את זה ומנצח בדוקר ורטה נתן הכדור ישר לרביבו כמו שצריך בוא נראה את התקפת המעבר, זהו מקרייב כעת פותח את זה שמאלה אבדול חמיד כעת, ראשוני הוא פותח שמאלה אבדול חמיד מנסה פעם שנייה שהוא מנסה לבוא בשער היום והכדור נהדף, חנן ממן המשחק קופץ מצד לצד במהירות רבה מאוד מקבל את הכדור עכשיו, גילי ורמוט ארבעה שחקנים בהתקפה, ארבעה שחקנים בהגנה בן חיים עם הכדור הולך שמאלה ושוב ורטה לא קונה את הסיבוב הזה טל בן חיים, במקום להיכנס פנימה עם רגל ימין ולנסות ליוות לשער, מחפש ללכת שמאלה, לסגור את עצמו, מקל את המלאכה על ורטה, תסתכל. אופה, ורטה, במקום לקחת שמאלה יורם. ב-22, עלה מהנוער כאן, כן. במקום לקחת שמאלה, קח ימינה עם רגל ימין של חטיבת לשער, מחכה 10 מטר מהשער אתה. דקה 22. מקפיץ כדור לאבואנזה, יופי של מסירה ואבואנזה מנסה להסתובב וטועה מול ג'ון פנציל ומאבד את הכדור כדור זה מגיע ליגאל אנטבי לבורדנה תראה, דיברת על אופר ורטה בן 22 אלי גוטמן בהחלט יכול לשים עין על הבחורצ'י כזה פוטנציאל לא רע למבחרת בוא נמתין קצת לא, לא, זה כבר עונה שנייה ברציפות שהוא משחק טוב. הוא צעיר. הכדור אצל וורדנה. לממן. ג'מבה, ג'מבה. משחק עמידה. אשדוד מסודרת בשני קווי הגנה, מעובים מאוד. קשה לעבור את זה במסירות כאלה. ברצלונה יכולה, כי יש לה מסי, אבל... וגם איניאסטה עוזר לו קצת, נגיד. וגם צ'אבי לפעמים. אתה יודע, כל הבינוניים האלה. אבל הנה, מנסים לעבור עם כדור העומק, אפשר? כמעט. טוטו תמוז, נבלם לקרן וגם חוטף מגע ברגל, אבל מסירת עומק מצוינת. זה הנעת הכדור הסבלנית של הפועל תל אביב, מחפש את הפרצה, אני לא ראיתי שום קרן פה, אתה ראית? קרן שאיבה את דוד גורדנה מצד ימין ווליד בדיר קשישה מגיע גם הוא רואי גורדנה כמובן נקראתי רשות דוד טוב, זה תשמע, עניין של הרגל רואי, ודאי הכדור של הפועל תל אביב נקבל פטקוביץ' ניקולה פטקוביץ' סובב כדור, טוטו ינסה להגיע עם ראש טוטו לוקח בלי עבירה לא, הייתה שריקה מסתבר הייתה שריקה? הייתה שריקה למרות שהכוון מוזס שקרוב ואולי 5 מטר מהמקום לא הניף את הדגל
גם כאן השופט אומר אין עבירה, זה בסדר. והוא קרוב. כן. הפועל תל אביב מתחילה להשתלט על מרכז השדה עכשיו, הכדור הזה מגיע לבן חיים. מקפיץ אותו טוב לאנטבי. זה טוב של אנטבי לגורדנה. ורמוט כעת. עוד הזדמנות להתחיל מהלך, זהו ג'מבה ג'מבה. גורדנה. עובד חזרה מממן. גורדנה נתן לעצמו כדור קצת ארוך. רביבו מעלה את הכדור הזה קדימה. ובוטבול. התפלקה לו המסירה. גם הוא מהר מדי. ממן שולח קדימה את טל בן חיים למרוץ. זה כדור חוץ. 25 דקות במשחק. הוא עדיין של הפועל תל אביב. ועד הכדור ג'מבה ג'מבה. פנסי, כל הזמן לבד. הבואנזה לא לוקח אותו. הפועל תל אביב חייבת ללכת דרך האגף הימני. יאלן טבי. וכדור ראשון לא מדייק. דור רביבו. זה טוב לביטון. ביטון בשלושה שחקנים. נבלם אצל ג'מבה ג'מבה, וזה יכול להיות התקפה מסוכנת. כאשר ורמוט עם הכדור, מקדרה עם זה פנימה, וגם הוא מאבד את ההזדמנות מול הצעיר סירושקין. כדורים מיותרים יורם, במיוחד של ניר ביטון. יכול היה לתת לאבו אנזה או למקראב בהתקפה המתפרצת הזו. עכשיו יש חמישה שחקני התקפה, מצרף השישי ורטה מצד ימין. בן בוטבול עם הכדור הזה, הולך שמאלה טוב. גם את הכדור אבו אנזה. יכול לעשות כאב ראש לכל שחקן, אבו אנזה מעלה את הכדור טוב. הכדור לג'מבה ג'מבה. לא זה טוטו כמובן, הכדור עכשיו. אצל רועי גורדנה, ג'מבה ג'מבה, והפועל תל אביב ניצלת פה ממצב מסובך. תשמע, כשאבו אנזה נכנס לרחבה, איזשהו פיק ברכיים קטן תופס את השחקנים של הפועל. הרבה דברים טובים קורים כשאבו אנזה מקבל את הכדור שם בצד שמאל. ואת הכדור עכשיו גורדנה. ממן לידו. רון טבי. יופי של כדור לפנציל. קרן. בחסות. ביטוח ישיר. בגלל המחיר, בזכות השירות. אמרנו יורם, כל הכדורים צריכים ללכת לכיבוש של פנציל. הבעיה היא שהמסירה האחרונה של דני דומה מאוד למסירות האחרונות של רוב שחקני הליגה שלנו. זה נכון, אבל אתה יודע, אם יעשו לו את זה 10-15 פעם, הוא בפעם אחת זה יעשה משהו טוב. כדור לעבר ממן, לא מגיע אליו. מגיע לטל בן חיים כעת. רעיון. חוץ. ליאן, מה אתה רוצה לספר לנו? שומעים אותי, כן, שהמילה שגורה בפיו של יוסי מזרחי, בעיקר צה, צה, הוא כל הזמן צועק על השחקנים שלו, שהם הולכים עם קו ההגנה אחורה מדי, ומזמינים את ההתקפות, הוא מאוד לא אוהב לראות את הצורת התגוננות הזו של אשדוד. יש פה עבירה. עבירה של פטקוביץ', הוא מהכבדים. הכדור כבר בתנועה אצל רביבו. ניר ביטון, בול בול, זה פרוש, כדור לא טוב שלו, גם פנציל כעת נותן לקליימן, חכה לא טובה של השוער, הכדור חוזר עכשיו לרביבו, יכול לבעוט לשער, בכיוון הכללי. אנחנו עוד מעט סוגרים 30 דקות של משחק, ובינתיים מזרחי ואבוקסיס
לא מצליחים להכניע זה את זה. הפועל תל אביב הצליחה להשיג העונה רק 6 נקודות בחוץ. שולח את טוטו לאחד על שלושה עד עכשיו סירו שטיין עושה עבודה טובה. דור דנה אין עבירה, זהו ביטון נותן לבוטבול ישר את הכדור טוב מאוד לרביבו כאשר פותח עכשיו בושני הוא על הצד שמאל כדור רוחב טוב לעבר בקרייב אבל הוא תנה אחר טיפה. כדור מצוין, הבעיה היא שניר ביטון נשאר מאחור, הוא היה צריך לנוע לכיוון של צד ימין של הרחבה מקאי וגם אבואנזה, שניהם נעו לפינה הקרובה. לחץ עכשיו של אשדוד על השטח של הפועל תל אביב, כמו שמבקש יוסי מזרחי. הגנה גבוהה. עבדל חמיד. את הכדור הזה לראש. הרבה יותר קל להגיד ראש מראש, בטח. כדור של רביבו, פותח את זה לברטה. ברטה בכדור מהיר, איזה יופי של מסירה, איזה יופי של מסירה. הסתבכו הרגליים של מקרייב, אבל זה יכול היה להיות פיצוץ של גול. מקרייב על הדשא. כל הדברים הטובים, כשברטה מכניס את הכדורים מצד ימין פנימה לתוך הרחבה, פשוט תענוג לראות, תראה, כדור מדוד, מחליק מקרייב. נפצע. כן, מקבל מבדיר איזה נגיעה קטנה. לא מכוונת אומנם, אבל שבדיר נוגע בך גם לא מכוון. זה לא נעים. אתה יודע. נער צנום, ווליד בדיר. המשחק נעצר כדי לאפשר טיפול בדימיטר מקרייב. הנה ההיסטוריה של שתי הקבוצות הללו ב-38 משחקים. הפועל תל אביב עם יתרון ברור מבחינת ההיסטוריה. אבל היום כאן הכל פתוח. שתי קבוצות היום פחות או יותר באותה רמה. אין לא רואים עליונות של אף אחת מהן. ככה, הטיפול הרפואי בכדורגל בנוי משני אלמנטים. אחד זה הפס, והשני זה הקרח. ואת אי אפשר לעשות פס על הראש, אז שם שמים קרח. מקרייב יהיה בסדר. אתיל כלוריד. כן, שיהיה כלוריד. שם את המקום להירדם קצת איזה זמן. מיד אחרינו בועטים, מגזין הספורט. ובינתיים כאן מקרייב מצנן את מה שאפשר לצנן ויחזור מה לשחק. כדור לפנצ'יל. בדיר. לפטקוביץ'. ואורדנה, עם המתיחה שלו, חביבי. עובד. ככל שהשתחררה המתיחה. שחקנים אוהבים לשחק. כדור הזה מיועד לאנטבי. שוב רואי גורדנה. ג'מבה. גרמות. וכדור טוב לחנן ממן. ממן מנסה לברוח. עבדל חמיד עושה את הפאול בכדור חופשי להפועל תל אביב. וזה מה שהיא רצתה. ממן אמר, או אני עובר, או מפילים אותי כמה שיותר קרוב. ככה זה היה. עבדל חמיד נשען עליו מאחור. השופט מחזיר את ההחלקה הזו למקום העבירה, שזה אומר 23-24 מטר מהשער. זה קו ישר. טוטו תמוז רוצה לבעוט, גורדנה רוצה לבעוט, חנן ממן, לא, גורדנה מבטר, הוא נפסעה שלו קצת כואבת. הוא מתוח. אבל זה עוד טוטו חנן ממן, זה יהיה ממן.
טוטו צריך לעמוד על קו ה-16 ולחכות לריבאונד. אבל הוא יכול, טוטו, ראיתי אותו כבר, אבל כן, יכול, הוא נותן פצצה. רק יכול. גם טוטו כמו המקרייב עם 6 שערים עד עכשיו, והם עוד נמצא ליד הכדור כדי לארגן את העניין. הכל מוכן איתם, לכדור חופשי. ורמוט מסתיר. כשטוטו יתחיל לרוץ הוא יזוז. יהיה תמוז. עובר. יש שם עוד עבירה פעם של אבואנזה. על פנציל. הפעם זורדנה יכין את הכדור הזה. ושוב ואליד בדיר מצטרף לטוטו תמוז בתוך הרחבה. ופטקוביץ'. פטקוביץ' הרחק מאחור, אף אחד לא לוקח אותו בשלב הזה. בטח יעשה את התנועה פנימה והנחסות. השופט מבקש הפרדת כוחות, לא להרביץ, לא לגעת. הוא מזהיר את זה, לא שאני רואה. לא, כדורי לא לעניין. זה קרה בגלל המתיחה. הנה התקפה מתפרצת וזה הוא מקרייב. רואה שיש לו שחקן, צריך לתת את זה בזמן. אחר בשברי של שנייה. אחר כי לא נותן בזמן יורד. הוא רצה להתחכם ולנסות אולי לעבור קדימה. צריך היה ישר לתת, איך שהשחקן מגיע מאחור, זה היה בן בוטבול שהגיע מאחור, היה צריך לתת לו את הכדור פנימה. חבל מבחינת אשדוד. פנציל מקבל את הכדור עכשיו, מול השניווה, עובר אותו, מציע למסור את זה. חוץ לבועל. הכדור נשאר של אשדוד, אחרי כל הסיפור הזה, ויש לנו 8 דקות וקצת. טוב, המשחק לא מתעלה לרמה גבוהה, כי יש יותר מדי שחקנים וצפוף מאוד במרכז המגרש. הפעמים הבודדות שאשדוד ניסתה לתכנן התקפות טובות, זה הגיע משני המגינים שלה, במיוחד מאגף הימני מאופר ורטה, שהוא בהחלט מאוד פעיל, מכניס כדורים טובים. פועל תל אביב כמעט ולא מגיע למצב של סיכום. ישר את ליטון, עם הפריצה הזו. כשהוא מוביל לכדור ברגל, מאוד קשה להוציא לו. שוב, הקוסם הקטן נכנס שם שמאלה. בסופו של דבר, הוא מאבד את הכדור. אבואנזה לוקח עוד צעד אחד שהוא לא צריך לקחת. זה חבל. יש כאן עבירה? בזכות הכל. זה ג'ון פנציל. דבוס מנפס אופציות, מוצא את אנטבי הרחק בצד שמאל. עוד ענק כעת. המשחק של הפועל תל אביב מאוד איטי ושקוף. נכון. אתם חיים משתלט יפה על הכדור הזה, צריך לומר. ג'מבה ג'מבה, פותח את זה הרחק ימינה לפנציל. מול אבואנזה. הוא מגיע לוורמוט. עם ממן שם. ג'מבה ג'מבה, נותן את הכדור לרבות דנה. דנה שולח את הטבי לפינה השמאלית. נותן לו את הכדור. שובר דנה. זה לעבר הרחבה. הכדור שואל. עכשיו אשדוד צריכה לצאת מהר. קצת יותר מהר מזה. הדס מיד נהיה איתך, בואי נראה את ההתקפה הזו של אשדוד. כאשר נקבל את הכדור הזה, ביטון עכשיו, וביטון ינסה לבעוט לשער. והכדור בחוץ. הדס גרינברג, אנחנו שומעים. כן, אז יוסי אבוקסיס לא מרוצה, וממש לפני דקה, דקה וחצי, פשוט צועק על השחקנים שלו, מה קורה? למה הנעת הכדור כזו איתי? תזוזו כבר, תעשו תנועה, תבואו לקבל כדור. מבקש מהם פשוט להתעורר. צודק.
אבל תל אביב, תראה את האיפיות של הנעת הכדור, תסתכל, זה הנעת כדור סתמיד. זה מאפשר לכל שחקן אשדוד לרדת חזרה ולהתחיל במשחק ההגנה. אבל ראינו כבר הפועל, יכולה להתקדם בדאבל פאס. כן, סוגר, יש לה שחקנים מוכשרים להפועל תל אביב, ללא ספק. אם תשחק יותר מהר, והשחקנים בחלק הקדמי, בן חיים וטוטו תמוז, ינו והתחלפו ביניהם, הפועל תל אביב מסוגלת כאן לכבוש שערים. שוב, הכל בעמידה, לא יאומן. אנטבי. עומד לידו גורדנה. קורא את הכדור פטקוביץ'. בדיר, מתחיל לרוץ, הוא אומר, חבר'ה, נמאס לי מזה. ג'מבה, ג'מבה. נו, קדימה, חביבי, אנדיאמו. הכדור מגיע לוורמול. וורמול רוצה כדור חוזר, ממן, שולח את הכדור שמאלה, טוב לאנטבי. אנטבי, מי ישר את זה? היה נדבר. 5 דקות לסיום המחצית הראשונה. השופט יוסיף כדקה, אולי אפילו טיפה יותר על הפציעה של מקרייב. רשום להם בפרוטוקול, יורם יוסיף דקה. מה שלא יהיה. לא, אני מכיר שופטים ששורטים על השנייה. זה אולי עבר טוטו. חמיד מוריד את זה לביטון. ביטון, חביבי, יש לו רגליים, 1.5 מטר אורך. הכדור מגיע לברטה. קצת חזק הכדור, אבל מגיע, הנה הזדמנות עכשיו. וביטון הולך לשמאל. ולא כובש מכאן, וזו טעות חמורה מאוד. אתה צודק, וזו טעות חמורה מאוד של ניר ביטון. ניר ביטון היה צריך פשוט לתת פס לפינה הרחוקה, ולא לנסות לבעוט לפינה הקרובה, שהייתה סגורה בלאו הכי על ידי בוריס קליימן, שכדור פגע בלו בברך, וניתז החוצה. תן פס לפינה הרחוקה, אתה לבד מול השאר, ניר ביטון. הכי קרוב לגול. החפצה גדולה. הכי קרוב לגול. אבל ההתקפה גדולה של אשדוד. ביטון הוא לא גולר. ביטון הוא שחקן שבונה. רביבו מעלה את הכדור הזה. קליימן לוקח בלי שום קושי. יורם, זו הזדמנות. זו הזדמנות של פעם וחצי נפתח. בדיוק. התקפה פנטסטית, ניר ביטון. כדור כזה עושה גם פעולה יפה. כל השער מולו צריך לתת על הארץ לפינה רחוקה. בחסות. יש! ראית איך הוא קלה גול? ביטוח ישיר. אנחנו קרובים פחות משלוש דקות לסיום המחצית הראשונה. סוף סוף הזדמנות לגול. אשדוד ראויה לשער במחצית הזו, יורד. למה? שתי הזדמנויות מצוינות לאשדוד. כן. פועל תל אביב לא הגיע לשום מצב. הקבוצות נראות לי ככה נעות עם מומנטום. פעם זו 5 דקות, פעם זו 5 דקות. מסכים איתך לאשדוד קצת יותר טובה. ליאן, מילה שלך. אבל זה אבואנזה מוזר על ידי השופט, הוא מדבר איתו יותר מדי, הוא אומר לו, שמואלביץ' תיזהר ממני כמה וכמה פעמים. ולגבי החמצה של ביטון, בדיוק על זה דיבר יוסי מזרחי עם השחקנים במהלך השבוע, אמר להם, לא יהיו הרבה הזדמנויות, תדאגו לנצל אותם. והנה, ביטון כנראה קצת שכח. שמע, ביטון עושה ככה בדברים יפים. גולים זה לא הצד החזק שלו. הנה כדור של רביבו מסובב, לא מגיע. בורח מאבדל חמיד. דאבואן טבי. ראש הניווה, עולה את הכדור הזה לאבואנזה, עודף אחריו פנציל, כבר עשה לו כאב ראש פעמיים. הוא מגזים קצת, הוא קצת מגזים לאבואנזה. מה הוא בונה זה שפנציל כבר לא מהיר כמו פעם, הוא לקח אותו לשני סיבובים וזה הצליח, אז הוא מנסה שוב. בוא נראה את הקרן הזאת. אביד רביבו הולך לכיוון הקרן, כי כל ריצה, אתם יודעים, לוקחת חמצן. זה מילה להגיד. כן. בסדר, לא. טוב, שימו לב, במיוחד למיקי סירושטיין. הולך לקרוב, לא מגיע. הרבה שחקנים באדום צהוב בחלק הקדמי כאן, ועדיין לא נגמר. עכשיו קליימן יוצא ולוקח יפה מאוד.
דקה האחרונה של המחצית, בלי תוספת זמן. בוא נראה את ההתקפה הזו של הפועל תל אביב, שברמוט מנסה לתת לה קצת פלפל. עולה את הכדור הזה לטל בן חיים, שכמעט נשכח במשחק עד עכשיו. בוא נראה אותו הולך לכיוון של ביתה. זה לא ביתה, זה לא מסירה, זה ניינטה. בוא נפשר לסכם. טוב, אז אשדוד טובה יותר מהפועל תל אביב במהלך המחצית הראשונה, מגיעה לשתי הזדמנויות בלתי חוזרות. חוזרות, יש עוד מחצית פלט. יכול להיות, אולי יחזרו במחצית השנייה, אבל במחצית הראשונה לא יחזרו עוד ההזדמנויות האלה. הנעת הכדור של אשדוד טובה, היציאה להתקפות המתפרצות טובה, לעומתה הפועל תל אביב, משחק חלש, הנעת כדור איטית, אין תנועה בחלק הקדמי, ולכן הגנת אשדוד לא הועמדה אפילו פעם אחת בסכנה. בוא נראה עוד הזדמנות עכשיו, הכדור מגיע למקראי, כעת. דבר סגור, מוציא את זה החוצה. הכדור הזה נכנס! שער של רביבו, שפוגש שחקן תל אביבי בדרך, ועולה גבוה גבוה כדי למחוק בשיפולי הרשת של קליימן, באשדוד רואה ברכה בעמלה. ותרד להפסקה ביתרון של 1-0. רביבו שלח את הכדור הזה לעבר השער, אני לא יודע אם הוא התכוון לכבוש משם, אבל הכדור פגע במישהו בדרך, כן, זו ביתה לשער. כך או כך, ניתן את הגול הזה לרביבו, שער מספר 4 השנה. הכדור פוגע שם ברגל נדמה לי של פנצי. ג'מבה. שמע, קודם כל השער גדול. הכדור פוגע ג'מבה לבין החיבורים, תשמע, זה יפה. קליימן אין לו שום סיכוי. מה, צדק? מה עשה? הגיע לאשדוד לפחות שער אחד, היא כובשת את זה ממש עם השריקה לסיום המחצית הראשונה. בסך הכל משחק טוב של אשדוד, משחק לא טוב של הפועל תל אביב. יוסי אבוקסיס ודאי צריך לעשות שינוי אחד או שניים, כי ככה הפועל תל אביב לא יכולה להמשיך. זהו, זה תרמו 45 הדקות הראשונות, שער ממש על השריקה של דוד רביבו עם עזרה של ג'מבה. אנחנו יוצאים לחסות קצרה, ואחר כך בוני גינסבורג והצוות, נוימן ורבל בעמדת השידור, להתראות. הכל מוכן לפתיחת המחצית השנייה, חילוף בפועל תל אביב, כאשר סלים טועמה עולה לשחק במקום גורדנה, כמו שהיה די צפוי בעקבות המתיחה של רועי גורדנה. טוב, זה חילוף שנכפה ליוסי אבוקסיס. גורדנה, שמענו כבר מיליאן בלטאו שיש לו מתיחה בשביר המפסעה. לא הייתה ברירה ליוסי. אלתור תתקוף שמאלה במחצית הזו, כאשר היא מובילה כאן ביתרון של שער. בואו נראה מה הפועל תל אביב יכולה לשנות כאן, כי עד עכשיו היא לא הגיעה ממש לשום מצב שסיכן את שערו של אופיר מרציאנו. פטקוביץ' נותן הכדור לג'מבה. יש גם עבירה. כרטיס צהוב ראשון במשחק הערב לברטה. זה כרטיס צהוב, ללא ספק. צריך לומר שבינתיים איתן שמואלביץ' מאוד מאוד נייד, הוא נמצא קרוב מאוד לאירועים, ולפי שעה ללא שגיאה אחת. ז'ון אל הכדור הזה, המגן אניגר יושניווה, עכשיו עבד אל חמיד, הקשר האחורי, בן בוטבול, ורטה, כדור משחררת יפה מאוד, שוב עבד אל חמיד, מעלה כדור מדוד ויפה, יושניווה, שולח קדימה טוב מאוד את אבואנזה, שלושה מחכים למסירה, אבואנזה מעלה את זה לעבר השער עמוק מדי, ברגל שמאל, לא מסירה גדולה. הוא רצה להקביע יורם, אבל אתה יודע, יצא לו כזה חצי אגבה, חצי בעיטה. כדור לא רצה להסתובב. זה עניין של טכניקה. עדיין טוטו מציע להשתחרר. נותן הכדור לממן. ג'מבה. מקפיץ את זה לאנטבי בצד שמאל. אה,
ג'מבה, ג'מבה. אנטבי. ג'מבה מתעקש לכדרי עם הכדור הזה ונעצר כאן על ידי בוטבול. שוב חינוך קצר. חברה ברורה של בוטבול, אולי אפילו שווה צהוב. פה ממש ספורטיבי החיבוק הזה. כן, על המרפקון הזה ש... איתן שמואלביץ' ראה, הזהיר אותו, הכל בסדר. כן. ווליד בדיר שעולה את הכדור שלו טוב עכשיו קדימה. ידי מקבל את הכדור פנציל. ועבירה. עד שהתארגנו לביצוע הביתה הזו, ליאן וילדאו, אנחנו איתך. יוסי מזרחי רוצה בעיקר להמשיך לנצל את משחק האגפים, בעיקר דרך הושניו, הוא אומר שהוא החוליה החזקה שלו. לא ללכת אחורה יותר מדי, זה קרה יותר מדי פעמים, אומר יוסי מזרחי, מבן בוטבול מבקש לא לעשות פאולים טיפשיים באזורים המסוכנים. אז תמתיני לנו קצת, בואי נראה את הכדור החופשי הזה של סלים טועמה. אם יש דוד רביבו בצד אחד, דוד רביבו בועט מצוין, טועמה לא בועט פחות טוב ממנו. בשמאל, קצת נמוך מדי, ועכשיו זה בחוץ, ואנחנו איתך חדס. כן, לי הסכים לומר יוסי אבוקסיס שהבעיה היחידה שלו עם השחקנים במחצית הראשונה שהם פשוט לא סבלניים, אבל אני גם שמעתי אותו צורח על השחקנים בחדר הלבשה, שהם לא לוחצים מספיק, לא נעים מספיק, ושככה אי אפשר להמשיך. אם נראה שינוי, את זה אתם תשפטו בדקות הקרובות. תודה לשניכם. תודה. עובר לאשדוד. כן. רואה את הכדור, ג'ואן אושניווה, בן 22, שיחק בקבוצה המכונה הקרישים. אבואנזה סופג מכה בפנים. אבואנזה מעצבן אותם, האמת. חמש דקות, פעם החציר השנייה. ישראל ראש בו את הכדור הזה. לב המקרב, לא עולה לנגיחה. שאני רואה מוריד את הכדור. וטעות תולה של ראש. הנה טל בן חיים. נבלם. עכשיו אשדוד תנסה לצאת להתקפה מתפרצת משלה. רביבו מצרף את ורטה. השחקנים של אשדוד נהנים לשחק כדורגל. הם נהנים לראות את הכדור. רגל, רגל. אבו ענזה כעת. כדור הולכה טוב מאוד. והסתבכות שם של אושניווה. זה לא מוציא צהוב. הוא לא נפל והתחזה. הוא נפל, אבל הוא לא התחזה. החמאת על שמואלביץ'. לא היה חייב. הבחור רצה להגיע לשער. מה לעשות? לא התחזה, לא זרק את עצמו, לא? התחזות זה צלילה, נכון. זה פשוט נפל. הנה בוא תראה את זה. פשוט מעד, הבן אדם מעד. אם לא מועד אולי ממשיך לרוץ. כדור זה מגיע לאבו ענזה. עושה גם מסירה בזמן. עכשיו רביבו. יש לו כמה אופציות. מעדיף את ביטון. ביטון מנסה דאבל פס, מקרייב מחלק ונכנס לעמדה, עבד אל חמיד כעת באחד על אחד, בועט לשער, לא מגיע.
ועדיין הכדור של אשדוד. או שאני רואה, יש שם שחקן פצוע לאשדוד והכדור בחוץ. ניר ביטון. ביטון. כן. ננסה עומד לראות למה ביטון רוצה לתמוע לדשא. זה יקרה אחרי החסות. בחסות ביטוח ישיר בגלל המחיר בזכות השירות. טוב, אז בעבירות יש לנו 19 עבירות, יש לו 13 עבירות, זה הרבה, לא נורא. זהו ממן, ג'מבה ג'מבה לאנטבי פטקוביץ'. הנה כאן ג'מבה ג'מבה שעוצר את ביטון, לא היה פאול. ורמוט עכשיו עושה את מה שוורמוט יודע לעשות, זה קצת יותר מדי, מר וורמוט. ועולה בהתקפת נגד. טועמה מחלץ את הכדור טוב מאוד, נותן לגילי וורמוט. פה גם החבר'ה שמכירים אחד את השני על עיוור, הכדור של פנציל. לטועמה. לוורמוט כמובן. מקבל חנן ממן. מעלה את הכדור הזה פנימה לנבדל. דבן חיים. אין סבלנות לפועל תל אביב. אתה רואה שעומד חנן ממן, מבקש את הכדור. עומד טועמה, מבקש את הכדור. מעדיפים ללכת פנימה. ממן יכול היה לתת את הכדור לטועמה. טועמה מהטווחים האלה יכול לעשות דברים מאוד יפים. גם ממן יכול היה ללכת עוד 4-5 מטר קדימה עם הכדור, כי היה חופשי, יכל להיפשר. לאשדוד חסר המשחק נגד אקו שנדחה בשל מבצע עמוד ענן. אשדוד נשאר עכשיו לבן חיים, שוב מעבר לקו ההגנה. אני לא יודע מה מצבו של עומר דמרי, הוא יושב על הספסל. השאלה, הוא ניסה להתאמן השבוע, אבל אם הוא התלבש על הספסל, ניסה להתאמן, הוא לא יכול לשחק כנראה. אז בשביל מה הוא לבוא שיעור? זה מקרה חירום, אני יודע. אז אני חושב שאוטוטו יצטרך יוסי אבוזיק לבחור בין השניים, ויקטור מרי ואדון עומר דמרי, כי פועל תל אביב עם בן חיים, שהוא לא בדיוק חלוץ, הוא משחק יותר באגף. טוטו תמוז, צריך לידו עוד מישהו, כי הדקות הולכות ונוקפות. ואז לא יודעים הכדור, עם ביטו. נעשה בעיטה. כדור חד. האם נגע או לא נגע קליימן? נגע, נגע. לפי דעתך נגע, נגע? בוודאי. בוא נראה. איפה השוער? אלו, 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 אלו. יצא לנו ממפלי. הכדור מגיע עכשיו לאושניווה. ביטון משתחרר. נותן הכדור לעבד אל חמיד. מצרף את ורטה בצד ימין. רביבו. טוב, ממן. בכדור הזה לברמוט. תא בן חיים בחוד. פנציל מקבל בצד ימין. יש לו המון שטח לרוץ עם הכדור. יכול להמשיך עם זה. למה הוא ממהר כל כך? כי הוא לא טוב. בגלל זה הוא ממהר. הוא מכניס כדור טוב לחנן ממן. פנימה לטוטו תמוז. והכדור נכנס, וזה אושר נהדר של טוטו תמוז. וזה קורה בדקה ה-57 של המשחק. אז ירדנו על פנציל, ועכשיו הוא מכניס מסירת אומן לטוטו תמוז, שממשיך את זה כמו גדול פנימה וכובש את השביעי שלו השנה, ואנחנו בשוויון אחת. שער גדול של טוטו, בוא נראה את זה. התנועה של טוטו מצוינת. הלו, זו מסירה של ממן, ממן נותן את הכדור. ממן.
ההגנה של אשדוד חולמת, וטוטו תמוז עם תנועה מצוינת, תזמון פנטסטי במסירה של חנן ממן, וכשטוטו תמוז עושה תנועה, חנן ממן, תראה איזה יופי תמוז. יש לך פה איזה קצר במיקרופון שלך? נכון. לא הבאת פטיש קטן? לא. פנטיל אומנם התחיל את המהלך, אבל ממן עם האסיסט הזה באמת כדור גדול. מצד שני, הכדור הזה מגיע לאבואנזה. אבואנזה מתחכם היום קצת יותר מדי. כדור חוץ בסך הכל. שער נהדר של טוטו תמוז. הפועל באמת לא בעטה ולא נקחה היום למסגרת של אופיר מרציאנו. כדור ראשון, וזה נכנס. זה מספיק. כן, אמרנו שהפועל תל אביב, למרות שהיא נראית לא טוב, יש מספיק שחקנים טובים בקבוצה הזו שמסוגלים לעשות כל רגע נתון שער. מה, תמוז הוא חלוץ נפלא, זה אנחנו יודעים. הוא עמד על קו ההגנה, הוא ניזהר לו להיכנס לאופסייד כאן, הוא יצא בזמן. התנועה שלו, כשהוא בא מאחור. זה חלוץ אמיתי. הרדור של ורמוט. תמוז כעת. ממן. כדור גדול של ממן לצד שמאל. הנה תואמה. איכשהו מגיע ורמוט לכדור הזה. שוב תואמה. כדור טוב לטוען חיים. וזה נעצר אצל מרציאנו. המשחק הזה עכשיו קופץ מצד לצד יפה מאוד. עדיין שום דבר לא חתום פה, דקה 60 מתחילה כעת. עבד אל חמיד. ראש הניווה. שוב אשדוד, רואה את הכדור רביבו. יופי של כדור. יופי של כדור זה אם זה מגיע. פעם פסי, במקום. הפועל תל אביב עכשיו עם רוח גבית של הגול הזה. הוא מגיע לאנטבי, פורץ טוב מאוד קדימה. מקפיץ הכדור הזה. וחוץ עם איום של טוטו תמוז על אגף שמאל. אשדוד קצת בלחץ עכשיו. בדקות האחרונות אשדוד עם מעבר מאוד איטי מהגנה להתקפה, שלא כמו עד לפני 5 דקות. אשדוד שיחקה כל כך טוב, כל כך מהר, עם מעט כדור טובה. הוא כדור פנימה, בן חיים לא היה בנבדל, הכדור שלו. מתיר להעביר את זה לעבר תמוז. עדיפה של ראש. הדס, אנחנו איתך. Yeah, זה ממש דקה, שתיים, פני הגול קורא אליו יוסי אבוקסיס את חנן ממן ואומר לו, אתה מחכה יותר מדי על הכדורים, בוא תקבל אותם, תמסור ואחר כך תיכנס פנימה, אחרי שממן בעצם מקשיב להוראות של אבוקסיס. רגע, מקראי מנסה להרדת ולא מציע להשתלט על הכדור. כן, הוא הקשיב להוראות, זה נכון, ראינו. כן, אז אחרי שהוא הקשיב להוראות, אבוקסיס כמובן מאוד שמח, וגם פרגון גדול כאן לטוטו תמוז, שממשיך לכבוש. ואתם גם דיברתם על דמרי, צריך לציין, מעל שבוע הוא לא התאמן בגלל מחלה, אפילו הוריד 3 קילו במשקל בעקבות המחלה הזו. בכל זאת הוא נמצא בסגל, ספק אם הוא יקבל, ואם הוא יקבל דקות, זה יהיה ממש דקות מועטות. תודה רבה, אם האיש לא בריא, שימתין. הרדור של ביטון. אבו אנזה. ראש הניווה. חוץ ללבנים של הפועל תל אביב. דווקא עכשיו יורם, שהפועל תל אביב במומנטום ואשדוד קצת נרגיעה, זה הזמן של יוסי אבוקסיס להכניס עוד חלוץ אחד, ואז בהחלט הוא יכול לחזור לתל אביב עם 3 נקודות. תמוז. נעצר על ידי ראש בעבירה. השופט יוציא כרטיס צהוב ו... ישראל ראש, צהוב מספר 3. עבירה לא ספורטיבית. מילה לספסלים, הפועל תל אביב עשתה כבר חילוף אחד שלה, יש לה עדיין את ויקטור מרי, שם את דמרי.
את נייל חוטבה המגן ואת זאב חיימוביץ' הבלם, שושן מור הבלם. באשדוד ציון צמח על הספסל, אדיר טובול, סנדי ארצ'ון הסלובני, אבל בין עדיין הכדור של הפועל תל אביב, שוב עבירה על בן חיים, כדור חופשי לזכות הפועל תל אביב, ושוב תואמה ייקח את הכדור הזה. שחקני אשדוד קצת עצבנים, אני גם רואה את התגובה של בוטבול על הפאול הזה. היה ווליד בדיר מקבל את ברכת הדרך מגילי ורמוט ונכנס להרחבה ככה בפנסיל עם תודו תמוז. פטקוביץ' ממתין הרחק מאחור, ווליד תואמה יודע שהוא שם עם ורדה ששומר עליו. כדור לעבר פטקוביץ', לא מגיע. הכדור של אשדוד, 27 דקות נותרו למשחק, השוויון אחת. עבר את הקו הכדור הזה. אברהנזה לא שם לב. עצבני קצת, אברהנזה. רבים שחקני אשדוד ועצבניים עכשיו. שמע, מקבלים גול, כאילו שלקבל גול זה לא חלק מהמשחק. רק לתת. בואו נראה את סלים תואמה כעת. מחליף כיוון ליגאל אנטבי. בדקות האלה הנעת הכדור אצל הפועל תל אביב טובה יותר, מהירה יותר, וגם לעומק. בן סטיל עולה טוב. הדור הזה מגיע אליו, בן ילדאו. ביאן וילדאו, אנחנו איתך. טוב חברים, אז לא רק על הדשא, גם על הספסל מאוד מאוד עצבנים באשדוד, וזה בא לידי ביטוי בהמון קריאות לעבר השופט, בעיקר טוענים שם שהוא מוציא יותר מדי צהובים על עבירות רכות לשחקני אשדוד. מעבר לכך, סימנו לסנדי ארצ'ון, שתוך 5 דקות הוא כבר יהיה בתוך המגרש. אוקיי. נתיים מקבל את הכדור הזה, בוטבול. הוא בן בוטבול ימינה לברטה, זה בכדור הזה למאסטרו, ענת הכדור באזור הזה לא נותנת הרבה, אז לא צריכה להתחיל לנו קדימה. ראש נותן הכדור לראש הניוע, שוב ראש, שוב בוטבול. הראשונה שהצעיר סירושטיין עולה לעמדה די גבוהה, אבל עכשיו הוא חוזר. מתחילים מההתחלה, שוב ישראל ראש. ניר ביטון כעת. אין מספיק תנועה עכשיו באשדוד, ולכן קשה מאוד למצוא שחקנים פנויים. והכדור הזה נלקח על ידי תואמה, מאבד אותו, ושוב זה הולך לאט מדי ומקרב עד שהוא מתחיל להתנענע עם הכדור. מסירה כזו אין שום בעיה לשום מגן חוץ לאשדוד. דקות לא טובות של אשדוד. אמר, דיברת על הנעת הכדור, יורם, זה לא הנעת כדור, זה הנעת כדור סתמית לרוחב המגרש, איטית, מאפשרת לשחקני הפועל תל אביב לסגור נכון. הפועל תל אביב שלחה לחם קהל יפה, כמו שהיא מביאה לרוב המשחקים שלה. אני מדבר מבחינת הגודל, לא מבחינת היופי, אבל יש פה כ... כן, כ-2,000 צופים, ואפילו קצת יותר. וואה, מי ישיג? מי ישיג? יוצא, עצרנו אל הכדור הזה. טוב, הוראות לארצ'ון,
טוב, אנחנו שומעים שבעקבות מה שהיה אתמול בדרבי, מכבי תל אביב מטילה עונש קשה מאוד על גיא פניני. 100,000 שקל קנס, השעיה בשלב זה עד סוף העונה, ונטילת כמובן סרט הקפטן מזרועו. זה על דברים שאתמול המצלמה קלטה אותו, אתה יודע, יש דברים שלא עושים כשהמצלמה עליך. הוא כנראה דיבר עם שולדנברנד דברים שהוא לא היה צריך לומר. אני מניח שזו הבעיה. כדור בינתיים של אבו ענזה. הנה רביבו, מול השאר, בועט את הכדור הזה, איזו בעיטה נהדרת. איזו בעיטה נהדרת. הכדור אמנם חומק החוצה, אבל שחרור הכדור מהמקום של דוד רביבו. פשוט לתפארת. עכשיו החילוף, ויוצא מן המגרש בן בוטבול, הקשר האחורי, עולה לשחק, סנדי ארג'ון הסלובני, שבא מגוריצה. יוסי מזרחי רוצה משחק יותר התקפי. הוא זיהה בדקות האחרונות שאשדוד כמעט ולא מסכנת את השער של הפועל תל אביב, מוציא קשר הגנתי את בן בוטבול, מכניס את סנדי ארצ'ון על מנת לעזור למקראי ולאבו ענזה במשחק ההתקפה. טוב, כמובן שההרחקה של פניני עד הודעה חדשה ולעוד סוף העונה מכבי תל אביב לא תיתן לו כזו בומבה בראש ולא לעצמה גם. אבל עד הודעה חדשה. עונש כבד מאוד. עונש כבד מאוד. והנה בינתיים ג'מבה ג'מבה בא לעשות הגנה יפה מאוד, לוקח את הכדור הזה, נותן אותו לאנטבי. אנחנו בדקה 70 שנסגרת עוד מעט, והפועל תל אביב יוצאת קדימה עם גילי ורמוט ועם ממן. פנציל כעת. עד בן חיים עבר ימינה. תואמה בצד שמאל, פנוי לגמרי, ממן רואה אותו. הוא מדויק לרגל, אנטבי. הוא תואמה. את הכדור הזה לברמוט. ממן רוצה את הכדור, ברמוט עדיין לא, עדיין לא, עדיין לא, עכשיו כן. הנה ממן. איזה כדור נהדר של חנן ממן. ואיזה הצעירה הטובה של מרציאנו. רואים כדורגל. יפה. זה מה שצריך חנן ממן לעשות כל הזמן. הוא מגיע חופשי לטווחים של 20-25 מטר. במיוחד דרופ ככזאת, כדור קופץ נהדר. כן, יש לו בעיטה מצוינת ברגל ימין. צריך לנצל אותה יותר. אז הוא קרן. תואמה. פטקוביץ'. מתי יש לו שחקן שנפגע בראשו והשופט עוצר. שני שחקנים. אחד מהם הוא סירושטיין. שני עד בן חמיד, שניהם כבר על הרגליים והכל בסדר. או סיורשטיין עדיין מקבל כאן טיפול במפגשי הראשים האלה. הנה נכנס עומר דמרי. עומר דמרי עולה לשחק בכל זאת. חולה חולה. טל בן חיים יצא. עכשיו אשדוד צריכה להיות קצת בחרדות, כי כשדמרי ותמוז ביחד במרכז ההתקפה זה לא יהיה קל להגנה של אשדוד. ליאן וילדאו, אנחנו איתך כל הזמן. טוב, יוסי מזרחי זוהם על אבו ענזה שלא עושה מספיק הגנה, וגם מרים מיד את איציק נש להתחמם, צועק לו, אתה לא בא לכדורים, אתה לא מגן. מעבר לכך הוא מבקש גם מארצ'ון ללכת לכדורים, לכדורי עומק, לשחקנים אחרים למסור לו כמה שיותר למהירות שלו. תודה. מה, דמרי אמנם היה חולה, אבל הפועל תל אביב יש צוות רפואי יוצא מן הכלל. עם הדוקטור לוינקופ מצד אחד, ויונתן דוקטור זיק מצד שני. הם שומרים על הקבוצה הזו, ואם הם אומרים שיכול לשחק, אז הוא יכול לשחק. ובסוף הוא ייתן לנו גם גול מהסרטים. זהו תואמה. אתה יודע, הפועל תל אביב נראית הרבה יותר טוב במחצית הזו. כאילו הגיע למשחק, אתה יודע, כאילו מנצל את העייפות של שחקני אשדוד עכשיו, ואומרת, יאללה, נתחיל להניע את הכדור כמו שאנחנו יודעים. ורמוט התעורר לחיים. ג'מבה ג'מבה נותן לו.
שאור ממן. דמרי כבר עמדה קדמית עם דודו תמוז על קו ה-16, הכדור הולך לאנטבי. דואמה מחליק את הכדור לממן. ממן אל פנציל. הבן הגיע עוד בכדור של שחקני הפועל. ורמוד מנסה לעבור, לא מצליח, חוזר לממן. מתחילים מההתחלה, אצל ג'מבה, ג'מבה. עכשיו אנטבי עולה גבוה מאוד, אנטבי יכול גם לבעוט לשער, אבל עכשיו הוא לא במצב, מנסה להוציא את הכדור הזה. רצה לתת כדור טוב ל... כן, רצה לפנציל בצד ימין. לפנציל, אבל הכדור בטעות פגע בגילי ורמוד. ג'מבה, ג'מבה. שחקן יעיל מאוד שמדובר בהגנה. חנן ממן עושה טעות שהוא פונה ימינה כאן. עושה עבודה טובה, ג'מבה, ג'מבה. כן, שחקן יעיל. פנציל עכשיו עם הכדור הזה לעבר טוטו. רק מלטף את הראש שלו. ועברת מרחיק את הכדור הזה. הזדמנות עכשיו לאשדוד לצאת לעוד התקפה. הכדור אצל דוד רביבו. מזמן לא היינו איזו התקפה מסודרת של אשדוד. לוקחים קדימה את מקרייב. מקרייב כמעט לא פקטור במשחק היום, האיש הזה. איש גדול וחזק ומהיר. עכשיו אשדוד עם הרבה כלים בהתקפה. עבד אל חמיד צריך להזדרז קצת. הכדור של ביטון. ביטון מנסה שוב מטווח של 40 מטר. כדור נלקח על ידי דמרי, שולח אותו לטוטו, ודמרי רץ לעבר הרחבה. מאחור ורמוד, טוטו תמוז מנסה להקפיץ את הכדור לדמרי ולא מצליח. עכשיו אשדוד, יופי של קצב. עבד אל חמיד מקבל את הכדור מספר 25. אבו אנזה רוצה ולא מקבל. ראש הניווה, הוא ייתן לאבו אנזה בסופו של דבר? לא, לאבואנטר הוא נתן. לאבואנטר. לאבואלי הוא נתן. חבל. איזו טעות, איזו טעות. ביטו שולט את הכדור הזה פנימה, ואבואנזה מאחר טיפ-טיפה יציאה טובה של קליימן. אבל סוף סוף רואים תנועה טובה אצל אבואנזה, משמאל, פנימה, לימין, מקבל כדור. יש לנו כדורגל טוב בדקות האחרונות, הכדור הזה מגיע עכשיו לממן, מחזיר אותו פנימה טוב מאוד לדמרי, דמרי צריך להפוך את זה, עוד ניסיון, ורק קרן יצא מזה. יש נגיעת יד של אופר ורטה, וסליחה של ראש. כן, השאלה אם זו נגיעת יד ששמעת למשיח. הוא שופט הרחבה. מה, פנדל? זה פנדל ברור. פנדל, פנדל. בוודאי. שינה את נפח הגוף, והרחיב את נפח הגוף. תפתחת. כן. אז אולי במשחק הבא ישפטו 8 שופטים. כן, 8. למה 8? 12? 80. הכדור של טואמה מעלה את זה לעבר השער, הנגיחה של פנציל לשום מקום. ומשיח עומד מטר במקום. הכדור נלקח על ידי מזרחי, חייב להתעורר. נערת קצת את השחקנים שלו, כי בדקות האחרונות... הפועל מרמזת. שליטה כמעט מוחלטת של הפועל. הדס עמד נהיה איתך, בינתיים הכדור עכשיו אצל ורמוד. הולך לטועמה. שוב ורמוד, פנציל פנוי בצד ימין. ורמוד נותן אחורנית לג'נבה. עכשיו ממד. שוב ג'נבה, ג'נבה. כמו קיפודים, בזהירות, בזהירות ולאט לאט. ממן שוב. ורמוד נותן לכדור לטועמה. את עצמאול ממתין אנטבי. שוב שלו. ועכשיו כדור העומק. עכשיו הם צריכים לצאת למתפרצת מהר. הם עושים את זה לאט. כל ביתיות. אשדוד לא במשחק.
כן, הדס, אנחנו איתך. יוסי אבוקסיס היה עצבני מאוד לאחר שלא נשרק לזכות קבוצתו פנדל, הוא צועק עוד פעם השופטים באים להרוג אותנו, זה זכר אתם יודעים לעימות שלו עם השופטים בשבועות האחרונים, ועוד צעק לכיוון השופט. בשימה יש שישיית שופטים ממנה שמשיח שופט הרחבה לא רואה את הפנדל הזה, עצבים כאן הספסל של הפועל תל אביב. ברבור מנסה לעבור לבד ולא מצליח, זה נשלח למקרייב, לא מצליח לעבור את בדיר, ממן מנסה כדור מהיר, לא מגיע, חוזר אל ביטון. בצד ימין זה אוברטה. בשבוע הבא אנחנו עם ביתר ירושלים נגד מכבי תל אביב, בית צנוע רמת גן. משחק הרדיוס עם קהל, וקהל יהיה שם. עבירה של צהוב. זה עבירה של צהוב, נכון. אבל, מה לעשות, יש לו צהוב לראשון יואן. אני חושב שהשופט זוכר את זה? בוודאי. לכן הוא לא מוציא לו? למה? אז נתתי הרבה מחמאות לשמואלביץ' קודם? מה לעשות? נוריד צד, נוריד צד. הגדול לממן. שוב הפועל עם ענת כדור איטית, אבל מחפשת הזדמנות טובה. ממן הולך טוב עם הכדור, נותן אותו לברמוט. עכשיו מצטרף פנסיל. מעלה את הכדור הזה, כדור קל מאוד לשוער. ציון צמח הוא החילוף הבא של יוסי מזרחי. אבל בינתיים, ניסיון של אשדוד להגיע שוב להתקפה. מסירה לא טובה של ארצ'ון. והכדור של הפועל תל אביב, כאשר תודה תמוז מחפש אופציות. אנחנו נכנסים לעשר הדקות האחרונות עוד מעט, ואלה הדקות ששתי הקבוצות ילחצו על הדוושה כדי לנסות להשיג הכרעה כאן. בואו ניקח גם את הפטרוביץ'. דוד רביב רייף. כדור לטוטו תמוז בצד ימין הקו, עכשיו נותן למנהל שלו ורמוט, מצפים את פנציל, ג'מבה ג'מבה לא מתמזנז הרבה עם הכדור אף פעם. עכשיו זהו ממן, אנטבי מתחיל לרוץ פנימה אבל לא מקבל את הכדור, זהו עכשיו דמרי, ודמרי מנסה לעבור ולא מצליח, וחבל מכיוון שאנטבי היה לגמרי לגמרי פנוי בצד שמאל, ומותר למסור גם לשם, אם רוצים. הנה החילוף. הנה הפעולה. דוד רביבו, שיתעייף. אפשר לרצות אותו שבוע אחד. זהו, דוד רביבו איבד אוויר. נתן את שלו הערב. אפשר אחד והרבה מאוד עבודה. מחצית ראשונה טובה של דוד רביבו, יחד עם השאר שהזכרת. ציון צמח עולה למקומו. טוב, רביבו עם שלושה איומים למסגרת, אחד גם בפנים, גם טוטו תמוז עם אותו מאזן, ממש ראש בראש. קבל הכדור ביטון. אשדוד מחכה את הפועל תל אביב של המחצית הראשונה. כמה זמן לוקח לאשדוד? אבו אנזה הסתבך. והנה עכשיו גילי ורמוט עם הכדור, וזה מסוכן. ורמוט, טוטו מחכה לכדור שלו, ורמוט מנסה לעשות את זה לבד, גם מגיע וכובש! איזה שער גדול של גילי ורמוט! הללויה! שער גדול של גילי ורמוט, איזו פריצה גדולה ימינה, איזה סטארט, איך הוא עובר את השחקן שלו, כאילו הוא לא קיים בכלל. הוא מספיק קרוח כדי לבעוט את הכדור הזה בדיוק לפינה הנכונה. שער ראשון העונה לגילי ורמוט בקדנציה השלישית שלו בהפועל תל אביב. תראו את העבודה של הבחור. לוקח את ראש לסיבוב, ועכשיו שואל את מרציאנו, מה שלומך? ומרציאנו אומר לו, תודה רבה. לא עד עכשיו היה לא רע. לא טוב. תראה, גילי ורמוט, בפתיחת המחצית השנייה זה גילי ורמוט אחר, הוא בא לקבל את הכדורים יחד עם חנן ממן, מנהלים את המשחק של הפועל תל אביב, מאוד מאוד פעיל גילי ורמוט, גם במרכז המגרש, גם בחלק הקדמי.
תשמע, שער גדול של שחקן גדול, ולגילי ורמוט כזה חיכתה הפועל תל אביב. מה ההחלטה שלו לצאת מהמקום, כשהוא יוצא מהמקום, הצעד הראשון הוא כל כך מהיר. לשחקן כמו ישראל רוש, אין שום סיכוי על דבר כזה. גם אבו ענזה, ראית איך הוא עבר אותו בקלי קלות. הפועל תל אביב 2, למסמך אשדוד 1, ואם זה יישאר ככה, זה יהיה הפסד ראשון לאשדוד השנה, כאן לעיני הקהל שלה בבית. עדיין לא נגמר, אבו ענזה עולה, ואין נוגח את הכדור לחוץ. זה לא יספיק להפועל תל אביב, ניצחון בהפרש הזה כדי לעבור את מכבי תל אביב, זה ישווה את הנקודות, אבל בהפרש שערים מכבי תל אביב טובה יותר עם הרביעייה אתמול. והנה הקהל של הפועל מתעורר סוף סוף לחיים בצד שמאל שלנו. בנצי מושל במקום חתם עבד אל חמיד נכנס לשחק במדי אשדוד. ליאן, מה פשר החילוף? ההחלטה על החילוף נופלת מיד עם השער. בנצי מושל הוא שחקן קדמי, חלוץ מוכשר מאוד, בונים עליו מאוד באשדוד לשנים הקרובות, אבל קודם כל הדקות האלה רוצים קצת יותר כוח קדימה. חתם הוא קשר במרכז המגרש, ומי שיחליף אותו באותה עמדה ילך אחורה, הוא ציון צמח. הרדו מגיע עכשיו לניר ביטון, רוקד יפה מאוד עם הכדור, וגם מגלגל אותו בדיוק למקום הנכון. פרטה נותן את הכדור טוב. יהיה קרן. ולאשדוד לא נותר ברירה אלא לשלוח את כל מי שאפשר וכל מי שיכול לנגוח קדימה לתוך הרחבה. שני הבלמים כבר שם. כדור נמוך מדי. עלייה גבוהה מאוד של אושניווה. יהיה פה כרטיס. יהיה פה כרטיס צהוב, וזה צהוב שני מר ארבל, וזה אדום לברטה. וזה אדום לברטה שקיבל בדקה 46 את הראשון, והוא מסיים את המשחק עכשיו. איזה טעות, תסתכל. עבר אותו, תעזוב את הבן אדם, מה תפסת לו את היד, מה אתה רוצה מתואמה? ומניף ידיים לצדדים, אומר, לא, לא עשיתי, לא תפסתי. אשדוד תחסר אותו במשחק הבא. זה תסכול. בכלל, אשדוד לא הגיע למחצית השנייה. ממש לא. כאילו נתנו את הגול הזה, אתה יודע, במחצית הראשונה, בסיום המחצית, אמרו הפועל יישברו בטח, ואנחנו יכולים לטייל. חלק מהקהל של אשדוד אומר, הספיק לנו. יכולתם לחכות עוד קצת, חבר'ה, לא נורא, אין הרבה פקקים באשדוד. תנו כבוד לקבוצה שלכם, עדיין קבוצה צמרת. וקבוצה טובה, ראינו אותה במחצית הראשונה, באמת הייתה טובה. הרדור הזה לממן. 4 דקות לסיום, 45 הדקות של השנייה. ג'מבה, ג'מבה. זו הפועל תל אביב, שכולם אוהבים לראות. דמרי, אג'ון פנציל. מה המען כעת? כמה חסר ממן להפועל חיפה, כמה טוב הוא להפועל תל אביב. פלקוביץ' זה ווליד בדיר. ווליד בדיר לא עמד בשום לחץ היום. יהודה מרי נעשה לקבל את הכדור הזה חזרה, יהיה לו כאן קשה. אישה של ראש, רש ראש. כדור החוץ של הפועל תל אביב. בדיר נותן את הכדור לפנציל. לג'מבה, ג'מבה יש משחק מצוין במחצית השנייה. אתה יודע, הוא משחק לבד כקשר הגנתי מול שלושה שחקני קישור של אשדוד, והוא עושה עבודה פנטסטית בפשטות,
לא מחפש להתחכם, לא להסתבך, עוצר כדור, מרים את הראש, נותן פס. מצוין. ואני חושב גם שהוא משתפר משבוע לשבוע. נכון, אני מסכים איתך. לא טעות, הכדור מגיע לברמוט, שולח אותו לברטוטו תמוז, יש כאן עבירה עליו. השופט עוצר את המשחק. תראה גם. יש! ראית איך הוא קלה גול? ביטוח ישיר. קצת מגזים. עד שהוא קלה גול, כן, שואף פרד תוציא עוד צהוב אחד. אי אפשר על כל עבירה להוציא כרטיס צהוב. יש עבירות שאתה צריך, יאללה, להמשיך. זו לא עבירה של כרטיס צהוב של סירושטיין. אלה מובילי העבירות, בוטבול שכבר לא משחק עכשיו עם 6 עבירות, ורטיין 3, אחת באמת קצת יותר מדי הוא עשה. כדור לג'ון פנסיל. הפועל תל אביב יכולה להשיג בכדור כמה שהיא רוצה, כי אשדוד כבר לא במשחק. אשדוד כבר נראה לי שגם את הכוח כבר נגמר. כן, אין להם אוויר, הם גמרו את המשחק. משחק מאוד מאוד מאכזב לדימיטר מקרייב היום. מה, הוא כמעט ולא נגע בכדור? ממש לא. לא הוא ולא אבואנזה, שניים שהיו צריכים, אתה יודע. אבואנזה נגע בכדור, קצת יותר מדי נגע בכדור. אבל השניים שהיו צריכים להיות המוצאים לפועל העיקריים של אשדוד, להוציא שתי פריצות באגף השמאלי במחצית הראשונה של אבואנזה, מעבר לזה גורנישט מיד גורנישט. כדור הזה, כדור טוב, מגיע לאושניווה. מכניס אותו לעבר השער, הכדור עובר ליד קליימן ויוצא לחוץ. צריך לעבוד איתו באימונים, שניווה. בוא עם הכדור לאורך הקו השמאלי, סובב טוב את הגוף. זו פעם שלישית שהכדור הולך שם. עוד אלוהי רוצה לעשות חילוף שמטרתו להביא הזמן. כאשר... אתה רואה מכאן כמה הוא מוסיף? 3 דקות. 3 דקות על החילופים. ראש עולה לנגוח. ראש הנימה. אחת התקופות האחרונות של אשדוד במשחק הזה. מהלך יפה. קרייב נוגח לחוץ. מור שושן, הבלם, ייכנס לשחק בתוספת הזמן. במקום טוטו תמוז. הוא השחקן הכי רחוק. כן, זה סטנדינג אוביישן. שער מצוין לטוטו תמוז במשחק היום. אגב, היה מאוד פעיל. אתה אומר, הוא שיחק בהתחלה כחלוץ בודד. טל בן חיים שיחק על הקו, הטריד הרבה מאוד את ההגנה של אשדוד. הוא נמצא בכושר מצוין. עוד שער אחד שיכנס לדיסק שלו, אתה יודע, כדי להעלות עוד טיפה את המחיר, שיבוא הקונה, והוא יבוא בסופו של דבר. טוטו מחכה להזדמנות טובה יותר מזו שיש היום לחלון העברות הזה. בסוף השנה הוא שחקן חופשי אגב. לוקח את כל הבוכתונית לתוך הכיס. מונקו רוצה אותו מאוד מאוד. יש במונקו הרבה מאוד כסף. הנסיך נותן, אה? כן. מה שאתה מפסיד בקזינו אם אתה נוסע, זה מה ש... עוד דקה אחת נותרה למשחק. כדור הזה, כדור טוב, אבל הכדור החוזר של מושל לא היה מספיק מדויק. עכשיו יוצא ורמוט להתקפה. מושל בעקבותיו. מצוין, גילי ורמוט. ממן עכשיו לשטח מת, שם נמצא טואמה. דמרי רוצה את זה לרגל, אבל גם מרציאנו שם. סיכום דני, בהנחה שעוד לא ייפול פה שום גול. מחצית ראשונה טובה של אשדוד עם הוליכה 1-0, מחצית שנייה מצוינת של הפועל תל אביב.
היא הופכת את התוצאה, מפקיעה שני שערים, תמוז וגילי ורמוט, במיוחד גילי ורמוט, שער מדהים של שחקן שמתחיל לחזור לעצמו. ראינו את הפועל תל אביב במחצית השנייה משחקת כדורגל טוב מאוד, עם הנעת כדור נכונה, עם תנועה מצוינת בהתקפה, עם סגירה טובה בהגנה. אשדוד כאילו נעלמה מהמשחק. הניצחון של הפועל תל אביב מוצדק. שני שערים של הפועל תל אביב, אחד של טוטו, אחד של גילי ורמוט, שניהם שערים מאוד מאוד יפים, יעניקו לה אולי את הניצחון כאן. עוד ניסיון אחד בכדור ארוך שאיבת מרציאנו, שמקצה קצת הטווח באיזה 5 מטר, אבל אומרים, אתה יודע מה, בסדר. השופט מרים את היד, מסתכל בשעון ואומר, הגיע הזמן לסגור את העסק, רבותיי. ושכחנו גם את הפנדל שלא נשרק לזכות הפרופו. נכון, נכון, נכון. אז זה ישכחו את הדבר הזה. יוסי אבוקסיס עם ניצחון חוץ חשוב מאוד כאן באשדוד, על אחת המתמודדות על הכתר השנה, גם אם היא לא מצהירה ככה, קבוצת צמרת, והפועל תל אביב תשמח לנקות אותה מעל סדר היום, לפחות לתקופה מסוימת. אלה פני הדברים כאן באצטדיון י"א באשדוד, ערב של כדורגל לא רע, לא גדול, אבל לא רע.